אנחנו הצבא האמת של דני. טוב, עכשיו יאללה, דני נשאר פעם בליגה היום. כן, אני חושב שנשארנו, אבל אני קבוצה תחרותית עד הסוף, זה מה שאני מנסה לשאול את השאלה על השחקנים, אני מאמין שגם זה מה שאני... דני היה קל מדי, אני אוהב לשחקן. לך הכל קל, אנחנו מתים מזה כבר, מה קל? עניין של מומנטום. קריית שמונה בא בסגנון מסוים, לדחוף את הכדורים ישר על החלוצים, ומה שנופל, לעשות את היתרון הזה, ואז הם היו הורגים אותנו. ההרחקה עזרה לנו להרוג את הסיטואציה, למרות שלפעמים, אמרתי במחצית, לפעמים קבוצה בעשרה שחקנים מקבלת סוג של ביטחון, סוג של חופש יתר, והם הולכים לוקחים סיכונים, מה שהם לא לוקחים עם 11, אבל גם אמרנו את המשחק, זה מה שקשור. עניין לי בכנות, שהגעת לך, קבוצה הייתה עם מצב לא טוב. אתה האמנת שאפשר להוציא מאזן כזה טוב של 10-12? אז זהו, חשבתי, שאלתי שאלה אחרת. אני כבר עשיתי מסעי, החלצתי אותי עם קבוצות מליגה לאומית וזה, אני ידעתי שאני אוכל... מה זה, 10-12? לא, אני ידעתי שאני אוכל לעשות עבודה, אבל בוא נגיד שאני נסתה מעבר למצופה מהר מאוד. דני, מי שאני אוכל לך בקבוצה חוזה? צריכים למהר, לא? אבי לא גם לא נכנסתם איזה דף או משהו, דיברו איתך על זה? לא, אנחנו מדברים בינינו, אבי פתח לי את הדלת בליגת העל, הוא צריך מאוד לרצות להעסיק אותי ואני לא אבקש אפילו פעם אחת, וזה מה שיקרה בסופו של דבר, אני מעריך. מעולה. דני, שיחקו היום קצת חבר'ה צעירים, קצת שינויים ראינו מה זה, זה חבר'ה שנראו אותם יותר עונה הבאה, והם כאילו עכשיו... לא יודע, אני לא מאמין בעונה הבאה, אני לא יכול לענות לך. אה, אדוני, אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע, הייתה לנו בעיה בהכנה של הקבוצה, ואז רוטמן קיבל את המפתחות בהרכב. אני שמח כל ילד שהוא בגיל של הבן שלי ונכנס לשחק בליגת העל ומראה את עצמו, זה בשבילי אושר גדול. קרה ממה שלא קרה, אבל הילד עשה משחק טוב, והחבר'ה עזרו לו לעשות משחק. טוב, מה לסיום, המטרות להמשך, מה פה פורסם היום שבת? לנצח את המשחק הבא, להיות תחרותים בליגה, לנצח את המשחק הבא. שיהיה לי מאזן טוב בעבודה שלי. בפגישה.